הרבה פעמים נשים מגיעות אליי שאני שואלת אותן, מה החלום שלך? אז יש שני, נחלק את זה לשני עולמות. יש כאלה שיודעות מה החלום, ויש כאלה שלא זוכרות אפילו מה החלום. אני הייתי שם. ותוך כדי שהכנסתי לאור החיים שלי, כן, שאלה מה אפשרי, מה יכול להיות אחרת, גם אם אין לי את התשובה, אבל אפשרתי להיות עם השאלה הזאת, פתאום נזכרתי בחלומות, פתאום התחלתי לעשות דברים שבחיים לא עשיתי. אני חושבת שאחרי גיל 50, הרבה נשים, יש להם, שעות הפנאי מקבלות תפנית. ומחפשות משהו. אני אומרת שהם יעשו את מה שהם אוהבות. יש פנאי, יש זמן. כל החיים הם עשו בשביל אחרים. היום זה הזמן להתחיל באמת לעשות משהו לעצמה. אם אני מרגישה שאני כבויה, אם אני מרגישה מקובצת, אם אני מרגישה נסרחת, אם אני מרגישה שאני עצובה, אז יש מקום לבדוק ולשנות משהו קטן. אני עכשיו עזבתי את ההייטק שלי אחרי 39 שנים. עבדתי מהבוקר עד הלילה, סופי שבוע. אהבתי את זה. ובאיזשהו שלב ראיתי שהלב שלי לא שם יותר. היום אני לומדת מחדש איך לנהל את הסדר יום שלי. וקודם כל אני מרגישה טוב. אני מרגישה שאני נושמת. כיף לי. כיף לי, כיף לי, כיף לי. פתאום העבודה, אני לומדת מחדש שהעבודה היא לא רק לא תמיד רק מול מחשב. רחפתי במדבר. רחפתי 300 קילומטר באוסטריה על אופניים, באירופה. חלום, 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 חלום. כן, והדבר המשוגע אחרי זה, כשהתחלתי, בא לי מאיזושהי סיבה, להתחיל לרוץ. והשני הקילומטר הראשונים שלי של מרוץ, נסעתי עם הילדים שלי למרוץ הערבה. היום אני רצה 5 קילומטר, ואני רוצה גם להגדיל את היעד, וגם זה באמת בקצב המיוחד שלי. להגיד אם אני מגשימת חלומות סדרתית, האתגר הוא לא להגשים, גם ליצור, כן? באמת ליצור עניין בחיים שלי. יש לי הרבה חברות, אנחנו לא ילדות, יש לנו המון עבר, ומה הלאה? כאילו, מה עוד נשאר? ואני, ברור לי שאני כל פעם יוצרת את הדבר הבא. וזה המסר שלי, שכל אישה תהיה עם חיוך, תהיה עם אור בעיניים, עם כל החיים, עם כל המורכבות, עם כל מה שקורה. זה כבר קורה במעלה. אז שתתעל את זה משהו טוב לעצמה, שתמצא את הזמן לעצמה ותעשה אותו בלי סורי מצפון, בלי לחשוב שהיא סבתא פחות טובה או אמא פחות טובה, שיהיה לה את הסדר יום, את השעות האיכותיות שלה עם עצמה. וזה סוד העניין. מאירה אור לבן, בשבילי באמת מאירה אור לבן על החיים שלי, על מה שאפשרי, על הדרך החדשה שלי, על הדרך החדשה של הילדים שלי, על הדרך החדשה שאני מלווה נשים. יש בזה, אני מרגישה בזה המון אור, המון עוצמה, והכל אפשרי, הכל אפשרי, הכל אפשרי. אני אומרת שהשמיים הם רק התשתית למה שאפשרי. זה הסלוגן שלי. באמת הם לא הגבול. ולעוף על החיים.